סתירה בין המלכים, אפשר להיות יחדיו. הם חלקים, הם גוונים של אותה אחדות. מתברר שהסדר הוא כזה, שעיקר המלכות, המלכים נועדו, עיקר המלכות זה בני לאה, יהודה, ובני רחל, יוסף, הם החנה. רחל היא הכנה ללאה. קודם יעקב אבינו מתחתן עם רחל ואחר כך עם לאה. רחל אלה עולמות גלויים, עלמא דאתגליה, לאה עולמות נסתרים, מכוסים. עלמא דאתכסיה. העולמות המכוסים הם יותר עליונים מעולמות הגלויים. אבל העולמות הגלויים קודמים. לכן קודם רחל, אחר כך לאה. קודם יוסף, אחר כך יהודה. יוסף יותר גלוי, אחר כך יהודה יותר פנימי סמוי. יוסף הוא מלך במצרים, זה הכנה. הכנה למלכות ישראל. המלכות שלנו היא לא במצרים, אבל זה הכנה. לומד להיות שם מלך. ובסוף מתחברים שני המשיחים. משיח בן דוד, משיח בן יוסף. כל זה כתוב בשיחות רבינו, ויגש סדרה ב', סעיף 22, כותרת המלכים נועדו. רחל לפני לאה, רחל הכנה לאה, יוסף הכנה ליהודה, מלכות שאול קודמת למלכות דוד, מכינה מלכות דוד, ובסוף משיח בן יוסף מכין משיח בן דוד. תהיינה לראש יוסף. יוסף הוא הראש, הוא הראשון. ואחר כך מתחברים, הפטרה לפני שבוע, קח עץ תכתוב יהודה, עץ תכתוב אפרים, כך ביחד, והיו לאחדים בידך. מתחים, שתי ממלכות, מלכות יהודה, מלכות אפרים, מלחמות קשות, ובסוף מתחתים. למה? על מה הוויכוח? אמרנו, גלוי סמוי, כן, אבל למה זה סותר? מהר"ל, נצח ישראל פרק ל"ז, משיח בן יוסף לב, משפיח בן דוד ראש, מוח.
הלב, הגוף, המציאות, הגלויה, הפשוטה, המיידית. אחר כך המוח, השכל, משכן הנשמה. בהתחלה, אומר המהר"ל, הרוב נמשכים אחר הלב. מלכות אפרים, 10 שבטים. מעט אחר המוח, הנשמה, יהודה בנימין. בסוף, אומר המהר"ל, זה מלכות יהודה. ובגמרא סוכה נ"ב, וספדו וספדה הארץ משפחות משפחות. שואלת הגמרא, מה ההספד הזה? מחלוקת. על היצר הרע שנהרג, יש אומרים, ועל משיח בן יוסף שנהרג. מה פירוש? משיח בן יוסף נהרג, מדרגתו נמרקת. שני משיחים. משיח בן יוסף, משיח בן דוד. למה צריך שני משיחים? מסביר ספר כל התור. בשם הגר"א, רבי הלל משקלוב, שתפקידו של משיח בן יוסף, קיבוץ גלויות, בניין ירושלים, יישוב ארץ ישראל, החזרת השכינה. אנחנו היינו מוסיפים הקמת המדינה, מלחמות ישראל. משיח בן דוד, בית מקדש, קדושה עליונה. יש אומרים שהספר כל התור זה לא הגר"א, זה המצאה של תלמידיו. עובדה שבכתבי הגר"א זה לא נמצא. תשובה, קודם כל, תלמידי הגר"א הם לא שקרנים. ב. זה לא רק הספר כל הדור, תור. זה עוד 3 ספרים של תלמידי הגר"א שחידשו את היישוב פה. ספר חזון ציון, דורש ציון ויסוד המוסד. כתוב אותו דבר, כמו בספר כל התור. אז אי אפשר לומר, כל אלה ממציאים. הרב נחמיה לוי ז"ל, הוא כתב חיבור גם בנוי על הספרים האלה. אז למה זה לא בספרים האחרים של הגר"א? כי בכל ספר כותבים דבר אחד. למה מורה נבוכים לא מופיע במשנה תורה? זה לא הרמב״ם כתב. או היו שני רמב״ם. רמב״ם משנה תורה פוסק הלכה, רמב״ם מורה נבוכים עמקן באמונה פילוסוף. לא, זה אותו הרמב״ם. ולמה משנה תורה לא כתוב מורה נבוכים? כי זה לא הנושא. תלמידי הגר"א שעלו לארץ, זה הנושא. בניין הארץ, בניין ירושלים, יישוב ארץ ישראל, קיבוץ גלויות, זה הנושא. תלמידי הגר"א בחוץ לארץ, זה נושא אחר. אם כן, קיבוץ גלויות, בניין ירושלים, יישוב ארץ ישראל, החזרת השכינה, אנחנו מוסיפים המדינה והצבא. רגע.
אז זה דבר אנושי. לא, אומר הגר"א, זה הכוח הניסי המסייע לכל פעולה של התערותא דלתתא דרך הטבע. כלומר, משה בן יוסף, כל התפקידים האלה, זה התערותא דלתתא דרך הטבע. אבל יש סייעתא דשמיא. דוגמה של התערותא דלתתא דרך הטבע, בית שני. אנו כורש, הצהרת כורש, עולים לארץ, בונים את הארץ. עוד שאלה. משה בן יוסף. זה איש? או זה כוח ניסי המסייע לכל פעולה בהתערותא דלתתא על דרך הטבע? אנחנו לא יודעים. גם. גם, יכול להיות. גם. על משה בן דוד אפשר לשאול אותו דבר. זה איש? או זה תקופה? תשובה, שניהם. רמב״ם, הלכות מלאכים, י"א, האיש המשיח, י"ב, ימות המשיח. האיש משה בן יוסף, התקופה משה בן יוסף. אומר הגר"א, זה לא איש פרטי, יש ניצוצות של משה בן יוסף מפוזרים לאורך הדורות. אצל מי? אצל כל מי שעוסק בקיבוץ גלויות, בניין הארץ, בניין ירושלים, יישוב ארץ ישראל. הראשון, אברהם אבינו, עלה לארץ, בנה את הארץ. הוא הראשון. ועוד הרבה הרבה לאורך הדורות. גם הגר"א, למשל, יציצוץ. מאמר של הרב קוק, המספד בירושלים על הרצל, ניצוץ, קטן, קטן, לא כמו אברהם אבינו כמובן, קטן, של משה בן יוסף. שם הוא מסביר באריכות, הרב קוק, משיח, מה זה משה בן יוסף וכו'. אפשר לקרוא לתקופה הזאת, עקבתא דמשיח. העקבות, עקב, צעדים לקראת משיח בן דוד, עקבתא דמשיח. התחלתא דגאולה, חבלי משיח, תקופה מקדימה. של מה? של מדינה וכלכלה. צבא וכלכלה. ומדינה. זה שלושת הדברים שאנחנו עסוקים עכשיו. צבא, קודם, כלכלה, צריך לאכול, ומדינה. משל לתינוק. גוף, ואחר כך נשמה. מה אתה רוצה לחזק נשמת התינוק? צריך לחזק את הגוף. יהיה לו גוף בריא. נשמה. עכשיו אנחנו עסוקים לחזק את הגוף של הלאומיות. צבא, כלכלה, ארגון, מדינה, בחירות. עסוקים בזה. זה מצווה, זה עבודת קודש, ויש סייעתא דשמיא. אי אפשר לתאר את עשייתא דשמיא. אי אפשר לתאר. אי אפשר לתאר את הניסים של מלחמת השחרור. מלחמת ששת הימים. מלחמת יום הכיפור. יישוב הארץ, בניין הארץ, קיבוץ גלויות. אי אפשר לתאר את הניסים
שיש איראן, ציר הרשע, שרוצים להשמיד אותנו, ואנחנו מחזיקים אותם בידיים. אנשים בארץ ישראל חנונים, יושבים מול מחשב ומכניסים חיידקים בכל מערכת המחשבים של כל איראן. הכל מורעל חיידקים. חיידקים עדינים שלא שמים לב. עדינות. לאט לאט משבשים להם את הכל. לא יאמן הדבר הזה. אימפריית הייטק. לפני כמה זמן הייתה התקפת סיידר פיראטית על בתי חולים בעולם ב-100 מדינות. השביתו כל בתי החולים, ביקשו כופר, ודאי נתנו להם. פה לא הצליחו. מערכות הגנה של מדינת ישראל, של החוקרים פה, הן הכי טובות על פני כדור הארץ. אחד השבוע מחר, איזה מערכת הגנה, איזה, אני לא יודע, משוואה, משהו, מיליארד דולר. זה לא הרבה בשבילי, בחולצה השנייה, ומיליארד דולר. זה לא יאמן. הכוח, כוח ניסי שמסייע, אבל לפעולה, לתערותא דלתתא, קודם הגוף של התינוק, אחר כך הנשמה. זה לא אומר גוף לאכול טרף, גוף כשר, בסדר, אבל עכשיו הגוף. 300 שנה היה מיהושע בן נון עד דוד המלך. גם שאול, גם אחר. אבל כתוב שיהרג משיח בן יוסף. בגמרא. אמר הגר"א להתפלל שלא יהרג. עוד יוסף חי. אבל אם כתוב שיהרג, יהרג. מעשה ברב, שאסף את כל המדרשים הקשים של עקבתא דמשיחא. ייסורים, חבלי משיח, מפחיד. הראו לגאון גדול, אמר, הרב הזה צדק. הוא, חובתו, לאסוף את כל המדרשים. גם הקשים מאוד. אבל הקדוש ברוך הוא, אין חובתו לציית לספר שלו. הוא עושה מה שהוא רוצה. כמו המדרשים. הוא לא כמו המדרשים. אז יש סתירה בין הקדוש ברוך הוא והמדרשים. אם כתוב שיהרג משיח בן יוסף, ובסוף הוא לא ייהרג, אז הקדוש ברוך הוא ידאג שלא ייהרג. אז יש סתירה בין הגמרא סוכה נ"ב ובין הקדוש ברוך הוא. שלא ייהרג. אחר כך נתרץ את הסתירה. סמוך שיש בעם ישראל למדנים שיודעים לתרץ את הסתירה. אז שלא ייהרג. אם כן, להתפלל, עוד יוסף חי, בברכת למלשינים, יש סידורים ספרדים, כתוב, כאן יתפלל, שלא יהרג משיח בן יוסף. על ידי ארמילוס הרשע. ארמילוס זה בלטינית רומוס, מייסד רומא. רומא, תרבות המערב, הכל.
אבל מה הסברה? הסברה היא פשוטה. שילמנו בייסורי הגלות הנוראים. נוראים, הייסורים שעברו עלינו. ושילמנו במסירות נפש על ארץ ישראל. שילמנו ומשלמים. ונמשיך לשלם. הרבה מסירות נפש. בבניין, בעלייה, בצבא. על ידי זה משלמים. יש אנשים אומרים, יש לנו צרות במדינה. זה צרות נקרא. אתה יודע מה זה צרות? הוא לא יודע מה זה צרות. כל פנים במדרש תהילים. למשל למלך, שכעס על בנו, ירים אבן ענקית לזרוק עליו, למחוץ אותו לגמרי. התפייס המלך, שבר את האבן, אבנים קטנות, זורק עליו. אותו דבר כאן. במקום לחטוף, מותו של משה בן יוסף, וכל הצרות הנוראות הנלוות, אבן, אבן, סיפרתי לכם מה כתוב באוצר הגאונים סוף מסכת סוכה על הריגת משה בן יוסף. שבא משה בן יוסף וכולם מתלהבים ושמחים, בונה את הארץ, בונה את המדינה, בונה את הצבא, מנצח במלחמות. ואז מלחמת גוג ומגוג. גוג מלך מגוג. עם כל אומות העולם. תהילים פרק ב', זכריה פרק י"ד, יחזקאל פרק ל"ז, מלחמת גוג ומגוג. הורגים את המשיח ולוקחים כל עם ישראל בשבי. ואז ריבונו של עולם הביא משה בן דוד, מנצח בחזרה על הכל, ובונה. אבל מצב הביניים, שנהרג משה בן יוסף, וכל עם ישראל בשבי, זה נורא ואיום. לכן, הקדוש ברוך הוא בחסדו, מפרק את הייסורים הגדולים וייסורים קטנים. עוד אבן, עוד אבן, עוד אבן. גם הגאולה. הוא יכול לעשות גאולה בבת אחת? כמעט, כמעט. נשאל הגאון מווילנה. איך להביא גאולה? איך תבוא הגאולה? זה בספר כל התור. אמר יש ארבע אפשרויות. תשובה. הקץ המגולה בניין הארץ. מלך שגזרותיו קשות מהמן. הקץ המחוסה. טוב, הקץ המחוסה לא יודעים. נשאר שלושה. תשובה לוקח זמן. לא נספיק. נשאר הקץ המגולה והמן. אמר הגר"א, מהר, מהר הקץ המגולה, לפני שיבוא המן. מי, אומרים התלמידים, מי יתאר דאגת רבינו כל ערב עם דמעות בעיניו, מהר הקץ המגולה של בניין הארץ, לפני שיבוא המן ויהיה מאוחר. כל ערב, בסוף, כידוע, הגיע המן 10 שנים לפני קום המדינה. אם היה מגיע 10 שנים אחרי קום המדינה,
היה מפלט לשישה מיליון יהודים. החמצנו בעשר שנים הקמת המדינה. הגאון מווילנה היה אומר מהר, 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 לפני שיהיה מאוחר. בסוף, היה מהר, אבל היה בכל זאת מאוחר. אמרו לו, איך עושים את הקץ המגולה? זה מגולה? בניין הארץ, שיבת ציון, 60 ריבו יהודים. 60 ריבו יהודים, זה חלום. אז עלו לארץ כמה עשרות. הוא אמר, 600. אנחנו נעלה 600, הקדוש ברוך הוא ישלים ל-600,000. בסוד, תת קצת. 999, תת קצת. כמו שכתוב, הקטן יהיה לאלף. תשים קטן, וקדוש ברוך הוא ישלים לאלף. סוד תת קצת. בסוף עלו לארץ 800 תלמידי הגר"א. 600? 800. ומזה התחיל לכל שיבת ציון. ובניין הארץ והקמת המדינה וכו'. אבל בכל זאת החמצנו. אם כן הגאולה, כמעט כמעט. כמה זה כמעט כמעט? תת קצת. 999. וגם חבלי משיח, תת קצת. וגם הריגתו של משיח בן יוסף, תת קצת. אם הקדוש ברוך הוא היה עושה גאולה בבת אחת, היינו מקבלים כל הייסורים וכל חבלי המשיח הנוראים בבת אחת. היינו נשברים לגמרי. לא יכולנו לעמוד בזה. שם אמר רב יוסף, אמר רב יוחנן, יתה ולא אחמינה. שיבוא המשיח ולא יראה אותו. יבוא לפניי, יבוא אחריי. לא יבוא בזמני. בזמני. אומרת הגמרא למה? חבלי משיח. אמר רב יוסף, יבוא ואיתב ותולה וקופיתה וחמרי. אשב בצל גללי חמורו. כלומר, המשיח הוא בעל חמור, והחמור גללים, לכלוך, צועה, מסריחה. המדינה הזאת, משיח בן יוסף, חמור, גללים. וזה הסתר, תוך הסתר, תוך הסתר. צל, גללי, חמור. חמור זה גשמי, גללים גשמי בריבוע, צל של הגללים, חזקת שלוש. אבל לא כל הצל בבת אחת, לא כל הגללים בבת אחת, לא כל החמור בבת אחת. תת קצת, הגאולה תת קצת, חבלי משיח קצת קצת. אם כל הגאולה הייתה באה בבת אחת, היה סנבור כזה גדול שלא יכולנו לעמוד בזה. זה כאילו תלמיד י"ב נכנס לישיבה של משה רבינו. הוא מת על המקום. לאט לאט האור מתגלה. ולאט לאט, חבלי משיח, החושך, גם הגיע. וסוד תת קצת. שאלנו, מה הסברה שלא ייהרג משיח בן יוסף?
ייסורי הגלות, וטרום הגאולה, וחבלי משיח, ועקבתא דמשיחא, תת קצת. וגם מסירות הנפש של ארץ ישראל. לא היה דור עם כל כך הרבה מסירות נפש של כלל ישראל. עד היום הזה. לכן, לא יהרג משיח בן יוסף. אומר הגר"א צריך להתפלל. להתפלל ולפעול ולעשות. עוד יוסף חי. אמרנו, תפקידו של משיח בן יוסף, תפקידים העיקריים, קיבוץ גלויות, בניין ירושלים, קיבוץ גלויות קימה קימה. בהתחלה כמה עשרות אלפים, 80,000, 100,000, 200,000, 60 ריבו, מיליון, שני מיליון, בניין הארץ. יישוב ארץ ישראל, ירושלים לא היה לנו, אחרי כך מלחמת ששת הימים, קימה קימה. הוא מונה 156 בחינות של משיח בן יוסף. 156 תפקידים. קושיה. הרמב״ם, הלכות מלכים, י"א י"ב, לא מדבר על משיח בן יוסף. תירוץ. א', תירוץ ב'. תירוץ א', משיח בן יוסף לא מוזכר בהרבה סוגיות בגמרא ובמדרשים. משיח בן דוד הוא מאות אלפים. אומר הרמב״ם, מחלוקת. אם יש משיח בן דוד, או גם משיח בן יוסף. מאה סוגיות משיח בן דוד, סוגיה אחת משיח בן יוסף, הלכה קרוב הסוגיות, אין משיח בן יוסף. אבל זה כתוב בגמרא, אין הלכה כגמרות האלה. איך אתה יודע? כי כל הגמרות האחרות שתקו מזה. שיטת הרמב״ם, להכריע במחלוקות סוגיות, על פי הרוב, ועוד כללי הלכה. טוב. בסדר גמור. תירוץ שני. משיח בן יוסף, משיח בן דוד, זה לא אדם, שני אנשים, זה תכונת נפש. משיח בן יוסף, בניין החול, כמו יוסף, כמובן בקדושה. משיח בן דוד, בניין הקודש העליון. זהו. המשיח שהרמב״ם מדבר עליו, אומר הרמב״ם, הוא יקבץ גלויות, משיח בן יוסף. הוא יבנה בית המקדש, משיח בן דוד. הוא יעשה מלחמות, משיח בן יוסף. ברוח הקודש שלו, הוא יברר את השבטים, ברוח הקודש, משיח בן יוסף. הוא הוא יבנה בית המקדש, אמרנו, משיח בן דוד. זה אדם אחד, שיעשה גם זה, גם זה. אז למה יוסף ויהודה זה שניים? כן, זה שניים, עכשיו זה אחד. למה שאול דוד זה שניים? שמענו, עכשיו זה אחד. למה דוד, מלחמות, שלמה המלך, בית המקדש? שניים. עכשיו זה אחד. הוא עושה שני תפקידים. גם הרמב"ם מדבר על המשיח בראשית ממלכתו.
דברים טבעיים, ובסוף רוח הקודש וניסים. לכן הרמב״ם סובר שזה לא שני אנשים, זה אדם אחד כפול עם שתי בחינות, אדם אחד, אין אף גמיד. כן, למה משאר בנבר של יהודה? כי המלך האחי, האדם הכי דומה למשיח, זה היה דוד. יהודה זה עוד לא היה מלך. כתוב המלכים נועדו. הכנה. הרמב״ם אומר, המשיח יקום ויחזיר מלכות דוד. היה שיא. אבל אפשר לקרוא לו משאר בן יהודה, זה לא משנה. השם לא משנה. נשאל, אם כן, מדינת ישראל, משאר בן יוסף. נשאל רבינו הרב צבי יהודה, אם יהרג משאר בן יוסף, זה אומר שמדינת ישראל יהיה לסוף. אמר לו, ירידה קצת. קצת ירידה במדינה. איזה ירידה? ירידה רוחנית, אידיאליסטית, ציונית, ירידה קצת. כמו שכתוב בספר אורות, מקובלים אנו, תורה שבעל פה, שתהיה מרידה רוחנית. אנשים, שלווה, חומריות. גם כתוב בספר אורות, אורות ישראל, וו וו. משאר בן יוסף, כעין הריסה, כעין הריסה. אלה דברים שהושרשו מצד הלאומיות המצומצמת. לאומיות מצומצמת. לעומת, לאומיות עליונה, דבקות אלוקית וכו'. אז הוא לא אומר הריסה, כעין הריסה, כאילו הריסה. יש חרדים אומרים, המדינה הזאת לא שווה. היא תהרס ותקום מדינה קדושה. יש גם לאומים דתיים שאומרים את זה. המדינה הזאת לא שווה, צריך שהיא תיפסק ונבנה מדינה אחרת קדושה. בבקשה, תבנה. אפילו אחד הקים מדינת יהודה, לפני 10 שנים, מדינת יהודה, וגם הנפיקו בולים. וכמובן מיד משרד הדואר אמר לא להשתמש בבולים האלה. שאלו את רב אברום, אלה שהקימו מדינת יהודה, האם זה לא בחינת, ככה אומרים בישיבות, בחינת מוירד במלכות? הוא אמר לא. זה בחינת שטויות. גדר הלכתי מעניין, שטויות. איך יקימו צבא? יודעים כמה זה עולה מטוס? 100 מיליון דולר מטוס. איפה יקרו 100 מיליון דולר? תרומות, כן. וישימו שלט על הפרופלור, לעילוי נשמת, עילוי. מה זה וזה שטויות? הוא מקים מדינה רזרבית, קדושה, תאורה. הדתיים האלה, זה בעיה לפעמים.
זה לא מבדילים בין המציאות והחלומות והשטויות. אז הוא אומר, המדינה הזאת היא ההכנה. תהילים. הנה, תביא תהילים. תהילים, פרק פ. קל לזכור. תהילים, פרק פ. הוא מדבר על הנושא הזה. למ נצח אל השושנים? עוררה את גבורתך. הנה, יושב כרובי מופיע לפני אפרים ובנימין ומנשה עוררה. אפרים, בנימין ומנשה. זה משך בן יוסף. אני מדלג. השם אלוקים וצבאות וכולו. תגרש גויים. פינית וכולו. אלוהים צבאות שוב נא. ופקוד גפן זאת. וחנה וחף, וחנה אשר נטע ימיניך, ועל בן אימצת לך. קנה אשר נטע ימיניך. כיוון שפה, בזמן האחרון, אין הרבה קיבוצניקים, מושבניקים, ושאר חקלאים, אסביר מה זה קנה. אתה נוטע שורש חזק, ועל השורש אתה מרכיב קנה, רוכב, על הקנה רוכב. למשל, תפוז. תפוז מורכב על תפוז בר. הנקרא חושחש. תפוז בר הוא חזק, אבל הוא לא טעים. תפוז שלנו, אבל הוא חלש. אז מרכיבים תפוז דידן על תפוז בר חושחש. מרכיבים בגפן את הרוכב על הקנה. הקנה משיח בן יוסף, הרוכב משיח בן יוסף. יש לי קנה בלי רוכב, ניאן, ניאן, לא טעים. תזרוק, תשים ישירות רוכב. אבל הרוכב הוא לא יכול להחזיק מעמד לבד. הוא חלש. אתה צריך לבנות את משיח בן דוד על משיח בן יוסף. אתה צריך לבנות בית המקדש, בית הקדושה, בית התורה, על המדינה הזאת. שיש לה כסף. מדינה עשירה, מדינת ישראל. התל"ג, תוצר לאומי, גולמי, לנפש, עולה. יש מדינות זה יותר גבוה, אבל זה עולה לאט. עולה. בכל, זוכרים משבר כלכלי בארצות הברית? קטסטרופה. ומה קרה פה באותו הזמן? לא שמו לב. כלכלה חזקה ויציבה. בכל משרד ממשלה, יש אדם אחראי על הרזרבות. כל כסף שנכנס למשרד הממשלה, לוקח, שם ברזרבות. ויש רזרבות אדירות. אתה צריך רזרבות. יהיה מלחמה, זה עולה כסף. יהיה משבר חקלאי, זה עולה כסף. יש רזרבות אדירות במדינה. לא מגלים,
אחרת אנשים יגידו, מה, למה לא קונים לי סושי ויש רזרבות, נעשו הפגנות של מה זה. שב בשקט. אין לנו רזרבות כמו ארצות הברית. כשהיה אז משבר הבנקים, שיחה של חצי דקה. בין אחראי על הבנקים ואחראי על הרזרבות. או, אחראי רזרבות. תביא לי 1,300 מיליארד דולר. זה הרבה. 800 מיליארד דולר. אוקיי, כך. כמו ילד אומר, אמא, תני לי 15 שקלים לקנות גלידה. 8 שקלים. מספיק. ודאי. יש להם הרבה רזרבות. יש מדינות בלי רזרבות. על הפנים. ספרד, פורטוגל, פורטוגל, איטליה, יוון, ספרד. ארבע מדינות שעשו לנו את המוות. ועכשיו, כל ארבעתם על הפנים. פורטוגל, איטלי, גריס, ספיין, ראשי תיבות, פיגס. חזירים. כל אלה חזירים. היהודים, שהם הכריחו אותם להתנצר בספרד, קראו להם מרנוס. מרנוס בספרדית זה חזירים. אנחנו חזירים. עכשיו אתם חזירים. על הפנים. ופה ברוך השם בסדר. אז בפורטוגל אמרו, אם אתם רוצים לטייל בפורטוגל, מי שהוא אנוס ונזרק מפורטוגל, אז הוא יכול, או מספרד, פורטוגל, הוא יכול לבקר בלי ויזה. איזה חמודים. בלי ויזה. הם רוצים להרוויח כסף מתיירים. אז יש לי בת שנשואה עם אחד מהנשיא פורטוגל, ועוד בת מהנשיא פורטוגל. אחת אמרה לשנייה, יאללה, נלך שנינו לטייל. טוב. זה הרוכב, התורה, קדושה, בית מקדש, זה הרוכב. אבל אתה צריך קנה, כלכלה, ביטחון, ארגון. זה הבסיס. לא מוחקים את הבסיס, בונים על הבסיס. אמרנו הרצל, ניצוץ, משיח ונוסף. אפשר לקבל את הספר שלי, אגדת יום עצמאות. עוד מעט יום עצמאות, עוד חצי שנה. אגדת יום עצמאות. הרצל חשב על דגל. איזה דגל? הוא אמר, דגל לבן. הוא אמר, לבן זה חירות. שיהיה. עם 7 כוכבים. מה זה 7 כוכבים? 7 ימי עבודה. זה המדינה של הרצל. חירות ועבודה. עצמאות ועבודה. וכלכלה. יפה מאוד. כל הכבוד. אבל הוא ראה שזה לא הולך. אז הוא אמר לסגנו, וולפסון, אני מטיל עליך תפקיד, דגל. כותב וולפסון בזיכרונות שלו, אמנם זה שאלה של מה בכך, אבל זה שאלה עם סמל
גדול מאוד. אני לא יודע מה. חשב, חשב, חשב. נכנס לבית הכנסת. ראה טלית. אמר, יו. זה יהיה הדגל שלנו. טלית. כמובן. טלית. ספרדי. אשכנזים שמים פסים שחורים. למה פסים שחורים? למה? לא משנה. למה פסים כחולים? גם לא משנה. אלא עיקר טלית. מכן המדינה, הדגל של המדינה זה הטלית. כתבתי על זה פה, הולך תמצא. הרבה מדי הספר. תשובה של הרב פיינשטיין. האם מותר לתלות דגל ארצות הברית בבית הכנסת? כן. האם מותר לתלות דגל מדינת ישראל? לא. למה? דגל של כפירה. זה דגל של כפירה? זה טלית. פה כתוב בדגל. הרב משה פיינשטיין ניסה בשו"ת גרות משה. זה בעמוד ק"י. לגבי בית כנסת שתלו בו את דגלה של אמריקה ודגלה של מדינת ישראל, האם בית הכנסת לא נפסל לתפילה? הרי הוא חולל בשל דגל ישראל שהונף בו. מטמיע סוגריים שלא שאלו כן על דגל אמריקה. ענה הגר"ר פיינשטיין שאין מציאות כזו של חילול בית כנסת. המגן אברהם כותב על שמש שזנה בתוך בית הכנסת, שזו ודאי עבירה גדולה, אולם בית הכנסת נשאר טהור. לכן אף על פי ששמו את דגל מדינת ישראל, בית הכנסת לא נפסל. וכל הדיבורים על כך נובעים מפוליטיקה. אמנם הוסיף הגר"ר פיינשטיין, ודאי ראוי שלא לשים את דגל מדינת ישראל בבית הכנסת, כי זה כפירה. ואלה שעשו את הדגל של מדינת ישראל היו רשעים. הרב אהרון רקפת מסר לי, ששמע ממשפחת הגרמ"פ, שפעם אמר שאינו מתחרט על כל התשובות שכתב, מלבד מה שהשתמש בביטוי רשעים בתשובה זו. זו התשובה היחידה שהוא התחרט. עכשיו, זה לא מה שחיפשתי, אבל זה גם מעניין. אז קודם יש דגל כזה, אחר כך יש דגל אחר, יותר עליון וכולו. מעניין הספר הזה. אף פעם לא קראתי. זה אוסף. זה אוסף. מי זה כתב את זה? טוב. אם כן, קושיה. אתה אומר שמדינת ישראל, שהדגל של מדינת ישראל, זה הטלית. אבל זה טלית בלי ציצית. הנה מצאתי בנס. עמוד כ"ג. דוד וולפסון, עוזרו של הרצל, לקראת הקונגרס בבאזל. בפקודת מנהיגנו הרצל באתי לבאזל כדי לעשות את כל ההכנות לקונגרס. בין השאלות הרבות
שסיכוני אז הייתה אחת לא גדולה, אך לא קלה, היה בה משהו מן הפרובלמה העברית הגדולה. ואיזה דגל נקשת את אולם הקונגרס? מה הם צבעיו? אין דגל אין לנו. והנה הביאיק רעיון במוחי, הרי יש לנו דגל. לבן כחול, הטלית אשר בה נתעטב בתפילתנו, טלית זו היא סמלנו. נוציא נא את הטלית מן הרתיקה, ונגולל אותה לעיני ישראל ולעיני כל העמים. עד כאן וולפסון. ואם תאמר, טלית בלי ציצית, ואין בה קדושה. ויש לומר, יש בה קדושה גנוזה. כפי שכתב מרן הרב קוק, תיקון המדינה בכלל, ותיקון הגוף בפרט, הוא מכלל הופעת הקודש היותר עליונה, שמפני רוב קדושתה אינה יכולה להיות מוארת בגלוי באור תכוני שיש לו צורת קודש בולטת, אבל האור נטוי בה ואימה כסלמה, וקצות וקצוות האצילים היוצאים מאלה, פרטים מעשיים לשם תיקון המדינה והבריאות בתור מצווה, הרי כי הם כערך הציצית, בשעה של כל התרבות בכללה היא כדרך ערך הטלית. הציצית מביאה לידי גילוי קודש את כל האור המסותר בכל הטלית כולה מרוב גילוייו והופעתו. והפעולות של מצווה וקדושה המסומנות בכללות מעשה אדם לתיקון חייו הכלליים והפרטיים הן מוציאות אל הפועל את האור הגנוז במעמקי כל סדרי התרבות האנושית להביא אל המקום הראוי את גילוייו ולהראות את אור חיי עולם וחיי את הכל, אפילו את חיי השעה והרגע. כלומר, בטלית יש קדושה גנוזה, היא מתגלה בציציות. הבנו. לפעמים קשה, אבל אנחנו בדרך הטובה, הנכונה, הדרך ארוכה, משיח בן יוסף, ומתוך משיח בן יוסף, בתוך משיח בן יוסף, גנוז האור של משיח בן דוד, שיתגלה במהרה בימינו, אמן. קודם מחבים.